בשם השם נעשה ונצליח והוא ברחמיו עלינו ירוויח. בהקדמה הסברנו שהתורה משולה למים והגשם נותן פרנסה לכולם, אך כדי להפוך לצדיק צריך ללמוד מוסר, וחלק מלימוד המוסר כולל את עבודת המידות, ולכן עלינו לדעת שאין דבר כזה אופי אצל יהודי, אלא יש מידות, וככל שההתגברות על אותה מידה קשה יותר, כך מרמזים לו שאת זה הוא בא לתקן בגלגול זה. ולדוגמה, יש אדם כעסן. כדי לתקן זאת, הוא צריך לשנות את המידה המגונה הזאת. ואיך ניתן לשנות? נניח שבתור התחלה הוא יקבל על עצמו שמתוך כמה מקרים ביום שמכעיסים אותו, פעם אחת הוא ישתוק. ולאחר תקופה שמכעיסים אותו ופעם אחת הוא שתק, באותו הפעם שהוא שותק הוא גם לא ייקח ללב. וכל תקופה יתקדם מעט עם הרבה תפילות לשם יתברך שמו, וכך יעבוד על מידת הכעס. ועל זה הדרך כל מידה ומידה והתיקון שלה. ויש לציין פרט חשוב, שאם האדם לא מודע על הפגמים שלו, אז אין לו מה לתקן. כי ידוע שעצם ההכרה בחיסרון זה חצי פתרון. והשם יתמלא עלינו ברחמיו הרבים, ויאחד בינינו, ויטע בינינו שלום, אחווה, אהבה ורעות, וכל חיילי צבא ההגנה ואנשי כוחות הביטחון יחזרו לביתם בריאים ושלמים, והשם יתברך יחזיר את השבויים וישלח לנו משיח בן דוד עם אליהו הנביא, ויגאל אותנו גאולת העולמים. כן יהי רצון ונאמר אמן.